פתיחה חבר'ה, פתיחה. אני אמרתי צריך לעשות פתיחה לכל סרטון שלנו כמו נובורי, כזה נובורי כזה, שהוא כל הזמן כזה, איזה מה קורה אנשים. וכן, פרסמתי עכשיו את נובורי, למה לא? היי. והפתיחה תראה ככה, זו הפתיחה שאני מוריד את הראש שלי ככה, וחוזר לפה. אפשר גם לעשות, יאללה, תעשה. שאתם רואים, אם אתם לא יודעים, עצרנו את הסרטון ברגע שהוא היה שוכב, והמשכנו את זה, תעשו לייק. אני מתכנן לעשות, זה המחשב שלי, כפי שאתם רואים. זה מחשב טיפה דפוק. לא, זה מחשב לא רע, אבל כן, די דפוק. אז ככה, אני שלחתי לאבא שלי הודעה שנראית ככה. שנייה חוזר לו. טוב, ייקח לי קצת זמן לחפש את הטלפון. בשבילכם זה ראה כמו שנייה. 3, 2, 1. המשך. הנה, זה ההמשך שלנו. זה מה שקניתי. זה לא מה שקניתי, סליחה, שנייה. זה כדי שתוכלו לשלוח לי לא משהו. צריך לעשות ככה. כדי שתראו. זה מה שאני שלחתי לאבא שלי. עכשיו כדאי לכם מאוד לשים לייקים. כי אמרתי לו שהוא בוחר. אבל בעצם אם נגיע ליותר מ10 לייקים בסרטון הזה, אני אקנה מהכסף שלי, כי זה איזה 200 שקל לדבר הזה. מקריטה עשה על זה הגרלה. ההגרלה הסתיימה. זה היה לפני המון זמן. מישהו מכיר את מקריטה? קדימה. רגע, חבר שלי. מקריטה מת? מקריטה לא מת. מקריטה זה יוטיובר. מה? למה הוא לא עושה סרטונים כבר? ברור שהוא עושה, אוקיי, שנייה, חבר שלי שלח הודעה, אני לא רוצה שישמעו את חבר שלי בסרטון. סתם. אף חבר שלי לא שמע הודעה, אני תכף אחזור אליכם. 3, 2, 1. אוקיי. רגע, שנייה. יש איזה משהו קטן טוב, חזרתי, אין לי כוח יותר לעשות מסך מול מסך. תראו סרטון שפעם צילמנו, כדאי לכם. זה הסרטון הראשון שלנו, אפילו לא אצלי. כן, בערוץ אצלי. בכלל בערוץ שלו, כן? שלי, המלכים. המלכים. רגע, נראה לכם. אתם תכף תראו את זה. זה ברשומים שלי. המלכים. גר. זה לא אני. טוב, משום מה זה לא מוצא. תביא, אני נמצא. רגע, חבר'ה. משום מה זה לא מוצא לנו. תביא, אני רשום. אז אנחנו נחזור לכם כשזה ימצא. יאללה ביי. הנה, בדיוק. קדימה. אני מתחיל את הסרטון. היי, אנחנו האלה מהוואטסאפ. רגע, אנחנו שנייה נחזור. כי אתם לא יכולים בטח לראות את זה. הנה, עכשיו הם יראו. הנה, עכשיו אתם בטח תראו. שלחו את זה, תראו. אנחנו נתחיל את זה שנייה מחדש. אוי. סליחה. תראו. הנה, זה חבר שלי. תראו. לי קוראים איתן. שלחו את זה, תראו. זה הסרטון. הראשון שלנו. אני חושבת שכבר שהראיתי לכם כבר את הסרטון הזה. זה סרטון של סטיל הבריין רוט. שלום. תראו. זה הנה, זה אני. חבר שלי. תראו. מצאתי לבקה. למה זה נשמע כאילו אני אגב, זה עם במעלית? פילטר, הוא לא באמת נמצא במקום שלו. דרך אגב. לא רואים את זה טוב. ואם זה נשמע לכם מוזר שנפלת בגיל אוקיי. 7 בתגובות, מצטער שעצרתי את זה שנייה. עמדתי לומר איזה משהו. אתם יכולים לראות. זה לא חשבון עסקי או משהו. זה לא חשוב. כנראה תראו את הסרטון. אני מובך מעצמי, חבר'ה. אני דורך על לבקה יהיה לי כסף. בוא נמשיך. שנייה, הפוך את זה. שימו לייק. אורנגוטיני זה, הנסיני זה גרוע. זה אמר. היי, אל תתנהגו כמו
קדימה, הנה, תראו. זה מה עכשיו עומד להיות המשפט שלי, תתרגלו לזה. אנחנו עומדים להפעיל המון. חבר'ה, גם... זה היה צ'רוברי גם שימו לייק, אבל גם אני כבר אומר שיש גם... בוא נסתיר לך את הראש אח שלי. אוי. חבר'ה, גם... זה היה צ'רוברי גם שימו לייק, אבל גם אוי, אני כבר התחלתי אומר לגשת שיש גם עוד כמה זמן, היום אנחנו נעשה... זה כבר קרה, חבר'ה. סבבה? סרטון, אנחנו נוציא, ואנחנו נראה מסיבת פיג'מות שאנחנו מכינים. סבבה? את צ'רוברי על עשינו הסרט. מסיבת אתם רוצים פיג'מות. לראות את זה, כי אם הסרטון הזה מגיע ל-40 לייקים, אנחנו מפרסמים את הסרטון. אני שנייה אעצור את זה כי אני מדבר יותר מדי לפעמים. אני מצטער. 40 לייקים. הפיל. אוי, שלחו לי משהו. אני אבדוק שנייה מה. קדימה. היי, מה אתה ממשיך? מה זה הדבר הזה? זה לגמרי לא היה מאולתר ואני לא אמרתי לו לעשות את זה עכשיו. זה בכפול 2. די איתן. מה זה? אוי. זה הסרטון הכי מצחיק שעשינו. כן, זה סרטון מצחיק נורא. אוקיי, אז הסרטון גם ככה התבלבל, חזרנו. עשו לייק. קצת מלא פדיחות. אני חושב שאמרתי לכם את זה כבר בסרטון הזה, אבל אני עומד לעשות במחשב שלי, כאילו, אצלכם. כן, אמרת את זה. אני אומר את זה שוב למקרה שלא שמעו, שלחו לי משהו, אני אשקיט את הטלפון שלי, כי זה מה שעושים. וגם הסרטון שעשיתי לא נגמר, אל תדאגו. זה סרטון כיפי. איזה סרטון? הראשון שלי. אוקיי, תשמעו, איתן מדבר עכשיו עם מישהו, ואז אנחנו כאילו עושים לו עכשיו מתיחה, הוא לא שומע אותנו. אז הוא מדבר, וככה, אוקיי, הנה הוא מדבר, ואני עומד להראות לו מתיחה במיינקראפט, שאני עושה לו בלוקי פקודה של מזל, ואני תכף אראה לכם את המתיחה. הוא רואה אותנו. אוקיי, הוא מדבר בטלפון, אוקיי. אני עומד לעשות לו מתיחה של בלוקי פקודה. אני עומד לשים לו 2 בלוקי פקודה של מזל. והוא עומד לבחור את 2 ואחד מהם, 2 יהיו במזל רע. מי שמכיר את מיינקראפט חייב לראות את החלק הזה עכשיו. מי שלא מכיר מיינקראפט, תצאו מהסרטון הזה עכשיו. כי אתם לא תבינו עכשיו מה שעומד לקרות. אני אעדכן אתכם כשאני עושה לו את המתיחה. יאללה ביי. שלום, ביי. שלום, ביי. אוקיי חבר'ה, התחלתי את המשחק. כמו שאתם רואים, התחלתי את זה. תכף אני אראה לכם איך אני עומד לעשות לאיתן חתיכת פרקור מגניב כזה. יאללה ביי. אוקיי, אז הנה אני מראה לאיתן, הנה המתיחה. אתם רואים, זה 2 בלוקי פקודה. איתן, איזה בלוק אתה בוחר? אני יודע. זה או זה? לא, זה. אוקיי, תמשיך, תתקדם לפה. אומייגאד, מה זה זימן איתן? מה זה זימן? זה זימן לו אנדר דרגון. אמרתי לכם, איתן זה המתיחה. אני רציתי לזמן לך בכל מקום דברים רעים. אתה רוצה לבדוק מה עושה הבלוק השני? שנייה. הנה, תראו. זה מה שהבלוק השני עושה. אוקיי, זה ווידר, סבבה? זה ווידר, אני מצטער לומר, אבל זה ווידר. איתן, תראה, ואני פשוט אעשה שזה ככה, אלא הוא אקטיב, וכמובן שזה יזמן עכשיו ווידר. ביי. עכשיו אני פשוט אעשה לזה בלי מפלצות. פיספול, זהו. עכשיו אני אעשה נורמל, אבל הדרקון ימשיך להיות פה. יאללה. וביי.